שלום חברים, והיום אנחנו בפרק של קלאש רויאל ואני פה עם דוד שלי הטמבל. תגיד שלום יאלי. שלום טמבל. שתוק. אז בוא נפתח את התיבה המאפנה הזאת. חכי קצת. אם יצא לך גרייביארד אני אהיה עצוב. מה זה גרייביארד? הוא גרוע מה זה, אני צריך לבחור? כאילו מה? מה הקטע פה? נפתח את התיבות. סתם גרועות, התיבות כמובן. סתם דברים גרועים. בואו נראה את מה זה עוזר לי? לא, זה כלום. נו, שתוק, אנחנו בסרטון. יש איזה מישהו שלא רוצה שישמעו אותו. אנחנו בינתיים בואו. למה? למה נעוד? טוב לי, אבל יש זה על סרטון? כן. טוב, סליחה, חבר שלנו שכאן מפריע לנו. הוא לא מפריע, הוא דווקא חבר. מה להוציא לי אף? יש משהו שלא טוב להוציא לי אף? ליאב, אני יכול להכניס גולים, אין לך גולים. טוב, שיפרתי לו גרייביארד ל4. מה זה גרייביארד? מה אין? התבלבלתי לו גרייביארד. טוב, אני גם לא. אוגריידר נראה לי קוראים לזה, לא? אוגריידר. לא זוכר, עזובתי, כן אוגריידר. למה הוא טוב? בא לי גם את זה. הלאה, בוא ניכנס למשחק הבטחתי לו למה אתה לוחץ על לצאת? מה אתה נורמלי? לא, 82, זה לוקח לזה הרבה זמן לטעון, אבל זה לא משנה, בוא הנה, מצא לנו מישהו, בוא נשחק. דבר ראשון, בוא נראה, הוא שם לנו את זה. מה זה, איך הוא שם? איזה מתקפה הוא שם, פי, שנייה שובר לנו בית זה. איזה מתקפה הוא הביא לנו. כן, על השנייה הראשונה הביא מתקפה. הנה, אנחנו עכשיו מחטיפים להם. איזה מחטיפים, שבר לנו שלד. פאק, יאללה, אלה נראים קטנים אבל הם טובים. מה תסתובב כבר, עד שהוא נותן מכה. שים אוגריידר. טוב, שים אוגריידר. אומייגאד, מה זה המתקפות שהוא כל דקה שם? הוא יודע לשחק. מה זה שם לו מיניפיק, הם שוברים אותו בשנייה. הפסדת על 100%. מה זה, תראה איזה... זה כמו דיגו מרדונה במתקפה עם מסי. לא. לא, שלח את הגובלינס. לא יודע, אני זה מה שאני אעשה, שלח. בינתיים כשהפרינץ ידאגו לבניין, אני אדע. הגובלינס ידאגו לבניין הזה רגע, תראה. או שאתה שולח עליהם את השלד, או שאתה שולח עליהם את הטיל. פאק! תראו איזה התקפה הוא הביא פה. פלא, אני לא יודע, זה לא נראה לי יצליח לעצור את זה. למה נראה לך שזה יעצור את זה? תראה איזה התקפה. טוב, הפסדנו כבר. אפשר להגיד כן, הפסדנו. אוגריידר, הוא שבר אותנו. קצת יותר מזל אם היה לנו, היינו יכולים... כן, היה, אבל זה לא היה... שלח את הטיל, יחדור בדור. צודק באמת, בוא נשלח טיל. עכשיו זה... תשלח את זה. פרינץ, אני יודע מה. חייבים להשוות, יש לנו עדיין את הסיכוי. איזה סיכוי בחייאת. יש! שלח גובלינס. או את הזה או את הגובלין. בא לו. עכשיו גוב. לא, גם זה טוב. אבל אנחנו הולכים כבר לקרוא אותו. לא, אבל הייתי שולח את זה פה. התבלבלתי, שכחתי. בסדר, אל תדאג, ניסחנו. כן, באמת ניסחנו. כן, לא יודע איזה מתקפה שמתי. פאק! מה? יש! לא. זה היה קרב תמות, תראו 291. לא על הבניין האחרון, יואו, איזה ניצחון. יואו. רגע, תביא שנייה. ראיתי איזה מין אתגר באיזה סרטון של קלאש רויאל, ואני רוצה לנסות אותו, אני לא יודע אבל אם יש אותו, לא יודע איך הוא נכנס אליו, בוא נראה אם זה פה. אני צריך לדבר לשמונה. מה זה? רמה 8. מה זה רמה? איזה רמה? לא נראה לי שהסרטון, רציתי להעלות לו אותו לסרטון לארגן השש, אבל אנחנו לא נצליח. אין לו הרבה קלפים. בואו נמשיך.
האתגר הזה לא פה, זה אתגר שהבחירה בידיך, כאילו, אתה צריך, כן, לי יש לך שתי בחירות. אין לי כבר את זה. הקלאן שלך לא מתקדם. הקלאן שלך לא מתקדם. לא, זה אתגר כזה, שהבחירה בידיך ואתה צריך לנצח. למשל, אני רוצה, יש לי אוג ריידר ופרינס. אוקיי, יאללה, נכנסנו לעוד משחק. אוג הזה או הבחירה. פרינס, הוא גם נלחם, עוד אוג ריידר, שימו לו אוג ריידר, לא יודע איך קוראים לזה, לא בטוח. שם לי פרינס המעץ. אבל הפרינס שלי ברמה 2 ושלו ברמה... טוב מאוד. איזה התקפה שמנו לו. גובלין. לא, אבל למה מאחור? אפשר על הבית, יאללה. יודע, זה לא משנה אותי. יואו, איזה... זה מניאק. הוא לרצוח אותו. לא, זה לא יעזור עכשיו. יש לו סקלטונס, יש לו. פאק, מיני פקאפ. עוד מיני פקאפ ברמה 3. איזה, יאללה, תטיל. אתה יודע, שלך. מה? אוג ריידר, וואי. ריידר, טוב, אוקיי, הוא שבר בניין, אבל אנחנו יכולים לנצח כמו במשחק הקודם, תזכרו. לא לאבד תקווה. אתה תעמד. וואי, פתאום... במשחק הקודם זוכרים היה להם 2-0 ואז על השנייה האחרונה ניצחנו. וואי, תגיד, כבר נהרגת? בסוף אני לא יכול להזמין רגיל. שיט, שוכחת להכניס ברברים להרכב ויש לך ברברים? לא. יש לי ברברים. מה יש לך? זרים 3. איך הפקה תסתדר עם הברברים? פקה מחסל ברברי בשתי מכות. לא פקה, מי פקה? סליחה, תחשוב את הפקה הגדולה. בוא נראה מה נשים, אני לא יודע באמת מה לשים. לא, אל תכתוב את מה שלא מוכן. פרינס. פאק, יאללה. מתקפה מפה לא תזיז לי כי אני שם לו פרינס. אבל הוא יכול לשלוח עליך עוד סקלטונס. פאק, אוג ריידר ופרינס. וואו, זאת המתקפה הכי מעצבנת, כי תמיד האוג ריידר הולך להתקיף, והפרינס... איי. עשיתי בטעות משהו לא נכון, כי רציתי לשים את זה על האוג ריידר, אבל האוג ריידר כבר מת. יאללה, הוא שם לך מוסקטר. הוא מוסקטר בעצמו. מה זה מוסקטר? לא יודע. מוסקטר זה משהו כמו מסטר. אוג ריידר ומכשפה. יאללה, מה אתה עושה? תראה איזה מתקפה. מה אתה שם אוג ריידר? אתה רציני? שלא ילך להתקיף מצמיח אתה. שיט, לא. גובלינס. מה? אתה יודע שהוא לא מתקיף, נכון? ניצח. לא בטוח. לא בטוח, יאללה. מה, איך זה לא חושב? מה קרה? 2-1, לא ראיתי. כיף, סענו, טוב, לא נורא, לפחות אנחנו בינתיים. בקיצור, לא נורא. טוב, אז זה היה הפרק שהיה לנו להיום, יאללה ביי.